אני זוכר שכבר לפני, אבל גם אחרי שאח שלי נהרג, הבנתי שבמלחמות אין מנצחים ואף אחד לא יכול לנצח שם, גם אם לכאורה מישהו ניצח, אין שם מנצחים וכולם מפסידים ברמה כזאת או אחרת. ב-2015 היה את הגל טרור, ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה של היינו בערך 40 איש, 20 מעברון, 20 ממזרה, ונפגשנו אצלו במסעדה ושיתפנו את הפחדים, הקשיים, עלו הרבה הרבה נוסטלגיות מהקיבוץ של פעם, מהקשרים שהיו פעם בין ותיקי עברון וותיקי מזרה, ומתוך זה על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. התחלנו לפתח אותו דרך מפגשי הורים של כמה משפחות מעברון שרצו לשים את הילדים שלהם בגן, כמה משפחות ממזרה, והחששות שעלו שם היה מפחדים, פחדים אפילו להיכנס לבית של מישהו ערבי, פחדים של איבוד הזהות, אין מהצד של האנשים מהקיבוץ ואין מהצד של האנשים ממזרה. פחדים שנפספס את השפה. כשהגענו לדבר על התוכנית הפדגוגית של הגן, אז עלה הנושא יום העצמאות, יום הנכבה, יום הזיכרון, מה עושים שם, מה קורה עכשיו. זה ילדים בני שנתיים, שלוש, ואני חושב שלא כל כך משנה להם אם הם מנפנפים בדגל ישראל או בדגל פלסטין. זה עלה בשאלה ספונטנית של מישהו מעברון, מה זה בכלל יום העצמאות בשבילך? ואז עשינו על זה מעגל הקשבה, וזה מעלה לי דמעות. ועלה שם המקום, ממש המקומות האלה של אחד זה יום הכי שמח בחיים שלו, ולאחר זה יום הכי עצוב בחיים שלו. והקבוצה שלנו, אחרי זה כולנו, חווינו אחרת את יום העצמאות, כי הבנו מה האנשים שגרים על ידינו, שרק גדר מפרידה בינינו, מה הם חווים ומה הם מרגישים. החששות והפחדים, אני חושב, הם הרבה יותר גדולים מהצד העברי, אני אקרא לזה, מאשר מהצד הערבי. ואז יצא שבמקביל לתהליך שאנחנו עושים ההורים, היינו צריכים לעשות גם תהליך שלם פה בתוך הקיבוץ. שהתהליך כלל מפגשים אינטימיים. היו מעט מאוד קולות של מתנגדים במפגשים עצמם, אבל המון המון קולות כאלה ברקע ובשיחות המרפסת. כן, באחת הפעמים שבאתי מאיזו שיחה עם חברה טובה, נסער, שאמרה לי, אני שמאלנית, ונורא רוצה ללכת להפגנות בתל אביב, אבל הגן הזה לא יקום פה, ואם הוא יקום הוא יכול לייצר המון דברים לא טובים לקיבוץ ולפגום במרקם המאוחד הזה של הקהילה שלנו. והחשש והזהירות היא שנצליח להמשיך ולשמור על זה, וכי אני חושב שכשהגן ירוץ שנה, שנתיים, אז יהיה הרבה יותר קל והרבה פחדים ייעלמו, ואנחנו רואים את זה כבר עכשיו כשהגן פעיל ועובד ויש תגובות פה ושם, אבל בסך הכל פתאום זה נורא טבעי, נורא נורא טבעי. אז באים אנשים מעברון, מעזרה, מדברים בעברית, מדברים בערבית, באים עם לבוש כזה או לבוש אחר, וזה פשוט קורה. ילד בוגר הגן בשבילי זה ילד שהוא פתוח, מקבל, לא מפחד, לא מפחד להסתובב בקיבוץ ובמזרה במקרה הזה, אבל בכלל, הוא לא מפחד כי הוא מבין את השפה, כי הוא שומע את השפה, כי הוא רגיל לשמוע את השפה של האחר, בין אם זה עברית ובין אם זה ערבית. כן, ילד. ילד פתוח, מקבל ולא מפוחד. במהלך הדרך הקמנו עמותה שקוראים לה חיים ביחד, נחיימן בערבית. אחת מהמטרות של העמותה זה
להקים מסגרות חינוכיות, לא להקים רק גן דו-לשוני, להקים מסגרות חינוכיות בגליל המערבי בכלל. אז אנחנו מתחילים מהקיבוץ, והמטרה היא בהחלט שבעוד 3 שנים נפתח את הבית ספר וניפגש פה שוב.